كريم لي معاقل الهواشلة مكفار الغرة. أنا عبيد بمنطقة إزورية تكفر ما بلتي مكريم بهت ندفوت. أنا عبيد لفعمي منهاج أوتوبوس وشأن عبودة أنا قام مترنس من أفتحت خنسا. أنا أحب التشكت التشلفة التمشبخة التشخينين כל אלו מלווים אותי יום ולילה, ואני כל כך אוהב את האנשים, לא רק את הבדואים. אני אוהב כל אדם שיש לו מצפון וכל אדם שמכבד אדם אחר. בשבילי זאת אהבה אמיתית. אני פעם הייתי שחקן כדורגל, שחקתי אפילו עם הפועל לוד, וראיתי שמה שבאמת לא כל כך רצו שאני באמת אשחק. אני הייתי באזור לוד ורמלה, עבדתי כנהג מונית, וראיתי מסביבי שיש עוול לאנשים. ואז לפני 25-30 שנה התחלתי לעבוד ולעשות את העבודה הזאת, שהיא עבודה חלק ממעגל הלהואשלה, העבודה של העזרה של אנשים אחרים. אני אוהב את העבודה, אני אוהב לעזור לאנשים, ואני אוהב לקרב לבבות. אני רוצה שילדים שלי, כל הילדים שלי, וגם השכנים, וגם המשפחה, שיעבדו, ימצאו להם עבודה, שיעבדו בשלווה, שיהיה שלום, שיהיה אחווה בכל האזור שלנו.